чувство, положить и строить. Начинается перелегко. Другие исполнения, они исполняют. Потому что это процедурит. Так из города, кстати. Открывается. Ну вот. Еще. Биршут Морай, Рабутай, Барух Атадунай, Элохейну Мелех Аолам, Ашер Кидышану Вамисвотав Вецвану Аль Микра Мегила. Барух Атадунай, Элохейну Мелех Аолам, Шиаса Нисим Лавутейну Баямим Хахем Базманазе. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, 27 ומאה מדינה. בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה. בשנה 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי הפרתמים ושרי המדינות לפניו. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת עיקר תפארת גדולתו ימים רבים, 80 ומעט יום. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למי גדול ועד קטן. משתה 7 ימים בחצר גינת ביטן המלך. חור כרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן על גלילי כסף ועמודי 6 מיטות זהב וכסף על רצפת בהט ושש ודר וסוחרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ואין מלכות רב כיד המלך. ושתייה כדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים, בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, אמר למהומן בזדה חרבונה בכתב ובגדה, זתר וחרקס, 17 סריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש. להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה, כי טובת מראה היא. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. והקרוב אליו קרשנה שתר אדמתה, תרשיש מרס מרסנה ממוכן, 17 שרי פרס ומדי רואי פני המלך היושבים ראשונה במלכות. כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן באומרם, המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי בזיון וקצף.
Im al hamelech tov, yetze dvar malchut milefanav, veikatev bedate paras umadai velo yaavor, asher lo tavovashti lifnei hamelech achashverosh, umalchuta yiten hamelech lirauta hatova mimena. Vanishma pidgam hamelech, asher yaase bcho malchuto ki rabahi, וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למגדול ועד קטן. ויתב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן. וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש סורר בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה. ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגה סריס המלך שומר הנשים ונתון תמרוקיהן. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויתב הדבר בעיני המלך, ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. והיא אומן את הדסה היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לו לבד. ויהי בישמע דבר המלך ודתו, ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה, אל יד הגי, ותלקח אסתר אל בית המלך, אל יד הגי, שומר הנשים. ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקיהן 6 חודשים בשמן המור, ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים, שני אל יד שעשגז, סריס המלך שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקראה ושם. והגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי, אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר,
כי אם את אשר יאמר הגי, סריס המלך שומר הנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש, אל בית מלכותו, בחודש העשירי, הוא חודש טבת בשנת שבע למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, ויתן מס עת כיד המלך. ויכבס בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מה אמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו. בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בקטן ותרש, שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. בן המדתה האגגי וינשאהו וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי באומרם אליו, ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם, ויגידו להמן, לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. ויר המן, כי אין מרדכי, קורא ומשתחווה לו, וימלא המן חמה. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור הוא הגורל לפני המן, מיום ליום ומחודש לחודש, 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, ייכתב לאבדם, ועשרת אלפים כיכר כסף, אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויסר המלך את הבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדתה האגגי צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והאב לעשות בו כתוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון, ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן אל אחשדר פני המלך, ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה,
ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר ושללם לבוז פל שגן הכתב לנתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן נבוכה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה ויבוא עד לפני שער המלך כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש פסק ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול על היהודים וצום ובכי ומספד שק ואפר יוצע לרבים ותבוא נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווהו על מרדכי ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם ואת פדשגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחד דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך למלא את בית המלך מכל היהודים כי אם אחרש תחריש בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר ואת ובית אביך תובדו ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום גם אני ונערותיי עצום כן וכן אבוא אל המלך אשר לא כחדת וכאשר עבדתי עבדתי ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר ותעמוד
בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשאה חן בעיניו. ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה ומה שאלתך, עד חצי המלכות וינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר, במשתה היין, מה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. וטען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב, לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי. יבוא המלך והמן אל המשתה, אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. ויתאפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביא אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשת כי אם אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך. וכל זה איננו שווה לי, בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח, ויתב הדבר לפני המן, ויעש העץ. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר יגיד מרדכי על בקתנה ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך, יבוא. ויבוא המן, ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך
לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך. אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו, ויאמרו לו חכמיו וזרש אשתו, אם מזרע היהודים מרדכי, אשר אכילות לנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי. כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי, כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא, אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן. הרע הזה והמן נבעד מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. והמלך שם מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית? הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלוהו עליו. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מהולה. ויסר המלך את הבעתו אשר העביר מהמן, ויתנח למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבק ותתחנן לו להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים.
ויושת המלך לאסתר את שרוית הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך. ותאמר אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו, יכתב להשיב את הספרים, מחשבת המן בן המדת ההגגי, אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך. כי איכך אוכל וראיתי בראה אשר ימצא את עמי, ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים. ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וכתמו בטבעת המלך ככתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא, בחודש השלישי הוא חודש סיוון, בשלושה ועשרים בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים. ואל האחשדר פנים, והפחות ושרי המדינות, אשר מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויכתום בטבעת המלך. וישלח ספרים ויתרצים בסוסים רוכבי הרכש, האחשתרנים בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד, להרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה, הצרים אותם טף ונשים ושללם לבוז. אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה, הצרים אותם טף ונשים ושללם לבוז. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש, בשלושה עשר לחודש, שנים עשר וחודש אדר, פת שגנה כתב לינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם. הרצים רוכבי הרכש, האחשתרנים, יצאו מבוהלים ודחופים מדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת והור ועטרת זהב גדולה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה, ותחריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, ובכל מדינה ומדינה, ובכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייחדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. ובשניהם עשר חודש הוא חודש אדר, בשלושה עשר יום בו, אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות, ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ולהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם. נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש,
לשלוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד בפניהם, ואיש לא עמד לפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים. וכל שרי המדינות והחשדר פנים והפחות, ועושי המלאכה אשר למלך, מנסים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושומעו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויכו היהודים בכל אויביהם, מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. ובשושן הבירה הרגו היהודים, ובית 500 איש, ואת פרשנדתה, ואת דלפון, ואת אספתה, ואת פורתה, ואת הדליה, ואת ארידתה, ואת פרמשתה, ואת אריסטיין, ואת ארידאי, ואת וייזתה, עשרת בני המן. בין עמדת הצורר היהודים הרגו, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא בא מספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה, הרגו היהודים ואבד 500 איש, ואת עשרת בני המן בשאר מדינות המלך מעשו, ומה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ואת עשרת בני המן יתלו על העץ. ויאמר המלך להעשות כן, ותינתן דת בשושן, ואת עשרת בני המן תלו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך, נקהלו ועמות על נפשם, ונוח מאויביהם, והרוג בשונאיהם 75,000, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר, ונוח ב-14 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו ב-13 בו, וב-14 בו, ונוח ב-15 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן המדתה הגגית צורר כל היהודים חשב על היהודים לעבדם והפיל פור הוא הגורל להומם ולעבדם ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב מה חשבתו הרעה אשר חשב על היהודים, על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים, על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה, ומה הגיע עליהם. קימו וקיבלו היהודים עליהם, ועל זרעה ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה, ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור
משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר, ומי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם, לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 מהמדינה, מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים, בכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודים משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ולרוב, אהב פורש טוב לכל עמו ודובר שלום לכל זרעו. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הרב את ריבנו ועדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והמשלם גמול לכל ונפשנו והנפרה לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרה לעמו ישראל מכל צריהם האל המושיע. ארור אמן, ארור אמן, ארור אמן. ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. ארורה זרש, ארורה זרש, ארורה זרש. ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר. ארורים כל הרשעים, ארורים כל הרשעים, ארורים כל הרשעים. ברוכים כל ישראל, ברוכים כל ישראל, ברוכים כל ישראל. וגם חרבונה זכו לטוב. רבותיי, משה, בואו נשתה מנחה, כוחו שתסרה את הסוניית ומושלו חדש.